שיעור הקרוב יהיה בעיקר תיאורטי, אודות הסברים על מטרתו של Data Warehouse, מה אנחנו רוצים להרוויח בבניית Data Warehouse, ומתודולוגיות וטכניקות כיצד לבנות Data Warehouse. כיצד משתלב לנו Data Warehouse במודל הארגוני? בתוך חברה, עם הזמן נוצרים עוד ועוד מקורות מידע שונים. דאטאבייסים שונים, חברה לא שומרת לעצמה רק דאטאבייס במקור אחד, אלא לפעמים מחלקות שונות מעדיפות לשמור את המידע שלהם בטכנולוגיות שונות. לפעמים זה בקבצי CSV, לפעמים מחלקות שונות רוכשות טכנולוגיות שונות, רוכשות אפליקציות שונות. ואז יש לנו מחלקה אחת שעובדת מול ה-CRM, מחלקת הנהלת חשבונות שבכלל מעדיפה לעבוד לא מול ה-CRM, אלא עובדת מול חשבשבת, תוכנה לחישוב שכר. יש לנו מערכות שעובדות מול הווב, שמקבלות משם מידע. כלומר, יוצא מצב שארגון המידע שלו היום פרוס בהרבה מאוד מקומות. ישנם תוכנות שעם הזמן המחלקות רכשו. ישנם מידע שלפעמים נשאר שמור בקבצים. ישנו מידע נוסף ששמור בתוך מיילים, בתוך הכתובות. ואת כל המידע הזה אנחנו רוצים לכנס אותו בתוך מקום אחד. ראשיתו של התהליך, ראשיתו של התהליך פרויקט BI, מתחיל בתהליך ETL. תהליך שבו אנחנו לוקחים את כל הנתונים ומעבירים אותם דרך סדרה של ניקיונות והתאמה. ETL משמעותו שאנחנו עושים כאן אקסטרקט, גזירה של הנתונים, ובתהליך הזה אנחנו מנקים אותם, איזשהו קלינזינג של הדאטה עצמו, טרנספורמציות של נתונים, העיבוי של הנתונים, התאמה של הנתונים מבחינת מקורות המידע שונים, ואת כל זה בסוף אנחנו מכניסים למחסן נתונים אחד מרכזי, שכל מקורות המידע של החברה נשפכים אליו. בתוך מחסן נתונים אחד, שזה בעצם בסופו של דבר דאטאבייס, במקרה שלנו אפילו דאטאבייס שיש בו כמה כללים רלציונים, דאטאבייס שמאגד את כל המידע. מה זה נותן לנו? זה נותן לנו מכאן ואילך את היכולת להציג את המידע בצורה טובה יותר למשתמשים. לנתח את המידע על ידי מולטי דיימנשנס או על ידי טאבולר, להציג אופנים שונים של המידע. גם את אותו מידע אנחנו יכולים לקנפג ולהציג אותו בדרכים אחרות. את כל זה יכולנו לעשות לא דרך המערכות התפעוליות, שם קשה יותר לדלות את המידע, ושם יכולות להיות הרבה יותר תקלות, יכולות להיות הרבה יותר טעויות. המידע הוא ברמה בדידה, לעומת מצב שבו אנחנו שולפים את הנתונים לתוך Data Warehouse, כאן המידע שלנו כבר מגיע מעובד, תקין, בדוק, נקי, וקל יותר להציג ממנו ולהגיע ממנו למסקנות, לתובנות. Data Warehouse מתמודד בתהליך שלו עם מספר בעיות. המידע שאותו אנחנו רואים בתוך האופרשיונל, כמו שאמרנו כבר כמה פעמים, זהו מידע פרטני, הוא מידע ברמה של רשומה בודדת, טרנזקציה בודדת. הוא מידע שהוא בדיטלס, הוא ממש דריל דאון. ואנחנו רוצים לקבל בדאטה וירהאוס או בניתוחים שאותם אנחנו רוצים לתת מידע למנהלים, מידע ברמה הרבה יותר מסוכמת, ברמה הרבה יותר כללית. פחות חשוב לנו טרנזקציה כזו או אחרת. אנחנו יותר ממוקדים בהתנהגות הארגונית, בהתנהלות שקורית בחברה. ולכן תקלה שאותה אנחנו רואים ברגע שננסה לעבוד בדאטאבייס אופרשיונל, זה שאנחנו רואים את כל הנתונים ואין לנו שום הבחנה בין מה שחשוב לבין מה שלא חשוב. ולעיתים לראות רשומה של לקוח, פחות קריטי לי לראות את הטלפון שלו, לראות את הכתובת, לראות אולי את הפרטים נוספים, שבדאטאבייס האופרשיונל אלו הם דברים קריטיים שאנחנו כן רוצים לשמור ולתעד בתיק לקוח כדי לעקוב אחריו. אבל לעומת זאת, כי אנחנו באים לקבל עכשיו מסקנות ארגוניות, החלטות לגבי ההמשך, התנהגות של הלקוחות שלנו, כשאנחנו רוצים לנתח ולקבל החלטות בעתיד מה אנחנו רוצים לעשות, יותר נכון לנו בעצם לבודד שדות חשובים יותר שמייצגים את ההתנהגות של הלקוח, ולראות תמונה כוללת יותר, לאו דווקא לקוח ספציפי כזה או אחר, אלא לראות התנהגות עקבית אצל כלל הלקוחות. We need to slice and dice the data every which way. החקירה שבה אנחנו יורדים drill down
למדע דורשת מאיתנו בעצם הרבה מאוד פילוחים, הרבה מאוד ג'וין בין טבלאות, הרבה מאוד חיבורים של מקורות מידע שונים. המידע בדאטה ווירהאוס הוא פחות נגיש, בדאטה אופרשיונל הוא פחות נגיש, הוא פחות קל להשגה. אנחנו צריכים איש מומחה, איש יודע לכתוב שאילתות, על מנת שנוכל לייבא את הנתונים עצמם, להציג אותם בצורה מסוכמת לרמת המנהלים. אנחנו בסופו של דבר מספרים ותובנות שהמחלקות יכולות להביא לנו מהבסיס נתונים שלהם, יכולים להיות תובנות שונות. ואז נשאלת השאלה, מי מביניהם צודק? יכול להיות שהנהלת שכר, מחשבת הנהלת כוח אדם, תגיע למסקנה מסוימת. לעומת זאת, האנשים שרואים את הדאטאבייס התפעולי יגיעו למסקנות אחרות, אנשי השיווק יגיעו למסקנות אחרות, וכל אחד מעוגן במידע שהוא רואה אותו. כל אחד רואה תמונה אחרת, או חלק אחר מתוך המידע, המידע הארגוני שיש לנו, כלל ההיבט הארגוני שיש לכל החברה. אם היה לנו רק מקור מידע אחד שכולם מסתכלים עליו, שכולם פועלים לפיו, אז אנחנו היינו מדברים על עובדות, ויכולנו לקבל החלטה מתוך עובדות קיימות, מתוך מידע שנמצא ומסוכם וכולם רואים את המספרים עצמם, על בסיסו עכשיו לבוא ולראות מהם התובנות שאיתם אנחנו רוצים להוציא. Requirements for Data Warehouse Solution. בתהליך בניית ה-Data Warehouse, חשוב שיהיו לנגד עינינו מספר תכונות מנדטוריות לטובת הצלחת הפרויקט של BI. ה-Data Warehouse צריך להיות easily accessible, קל לנגישות. לא מדובר על אנשי תוכנה שיגעו בתוך ה-Data Warehouse, לא מדובר על אנשים טכנולוגיים, מדובר על אנשי מקצוע, אנליסטים, מנהלי מחלקות, מנכלי החברה, דירקטוריונים, אנשי ראיית חשבון, אנשי שיווק, אנשים שהם לאו דווקא מתוך היבט טכנולוגי, יצטרכו לקרוא את הבסיס נתונים שלנו, ולהבין בדיוק מה המספרים שם, מה המשמעות של המספרים, לאן הם אומרים, מה הם אומרים. כלומר, לדעת לראות את המספרים בצורה קלה, ללא יכולת טכנולוגית, כדי שהם יוכלו להתרכז לא בהיבט הטכנולוגי, אלא בהיבט של ההפקת המסקנות, התובנות, להוציא מתוך הידע מידע ארגוני, מידע עסקי, כיצד אנחנו צריכים לנהוג מכאן ואילך. המערכת שלנו צריכה להיות גם פלקסיבל, גמישה לשינויים. היכולת שלנו בהמשך להוסיף מידע היסטורי, להוסיף נתונים מסוימים, לחסר נתונים שכבר לא רלוונטיים. אז המערכת צריכה מספיק להיות גמישה, והתהליך ה-ETL צריך לאפשר לנו גמישות בהמשך. לטובת שינוי ארכיטקטורה של אותו מבנה נתונים. צריך שזה יהיה מהיר, התובנה עצמה, המידע עצמו שאני רוצה לתשאל את המערכת, כמה לקוחות הצטרפו אלינו בחודש האחרון, כמה מחירות עשיתי במגזר הסוציו-אקונומי הזה והזה, כיצד אני במחירות בטווח גילאים שבין 12 ועד 32, מה הפילוח הלקוחות שלי מבחינה מגדרית, מבחינה גיאוגרפית, מבחינת גילאים, מבחינת רמת הכנסה, מבחינת כמות ילדים. אז את המידע הזה אני צריך לשלוף אותו בצורה מהירה. הוא צריך להיות כמובן מאובטח, והמידע עצמו צריך להיות לי בצורה אחידה, קונסיסטנטי. לא ייתכן מצב שאנחנו נביא את הנתונים ממקורות מידע שונים, ואנחנו נקבל אותם בערכים שונים. ברגע שאנחנו מביאים מקורות מידע שונים, אנחנו עלולים להביא אותם בערכים שונים לגמרי. לא ייתכן מצב שמערכת אחת תחזיר לנו בעצם נתונים במד של מילימטרים, ואילו מערכת אחרת תביא לנו אותם במדד בערכים של סנטימטרים, או במטרים, או בכל מדד אחר, או באינצ'ים. אנחנו חייבים ליצור איזושהי אחידות בין כל מקורות המידע. ומקורות מידע שמביאים לי ערכים בערכים, טייטלים שונים, אז אנחנו חייבים ליצור ביניהם איזושהי אחידות, איזושהי התאמה. ולכן זה נקרא קונסיסטנטיות, אחידות בין המידע עצמו. חשוב מאוד שאת הטרמינולוגיה שבה אנחנו יוצרים את הדאטה ווירהאוס, תהיה תואמת לטרמינולוגיה הארגונית. מה שזה אומר, לדבר במונחים לא הטכנולוגיים, שמות של טבלאות, שמות של אובייקטים כפי שהם מופיעים בתוך הדאטאבייס, אלא לדבר במונחים כפי שמכירים אותם הארגון עצמו, כפי שהארגון עצמו עובד. כלומר, שבסופו של דבר מתוך הדאטה ווירהאוס
יוכל בן אדם לא טכנולוגי, אלא בן אדם שהוא עסקי, להכיר את כל הישויות שנמצאות שם, את כל המאפיינים, ולהכיר אותם מתוך העולם העסקי שלו, ללא שיהיה לו איזשהו גאפ מסוים מבחינת רמת הלימוד שהוא צריך לעשות כדי להכיר שם טרמינולוגיה שונה. ה-BI צריך בעצם לקרב את העולם הטכנולוגי לעולם העסקי וליישר קו מולו מבחינת הטרמינולוגיה, מבחינת הגדרת דרישות, מבחינת המבנה, הקונצפט, איך אותו איש אנליסט, אותו מנהל, אותו מנכ"ל רואה את המידע בארגון. מפתח שרואה את הארכיטקטורה של הדאטה וויר האוס צריך להקפיד להבין את שפת העסק שבו הוא נמצא, את הארגון.